שלום לכם, אני מתכבד לפתוח את המושב השני בכנס הנכבד הזה על תשתיות דיגיטליות במדעי הרוח. הנושא של המושב הוא למשמע אוזן, דיבור, שיר ומנגינה. גם לי עצמי יש קצת ניסיון בזה, אבל אני לא רוצה לגזול מהזמן של המרצים. אם יישאר זמן בסוף המושב, ואנחנו צריכים לסיים עד 2:30, כדי שתהיה לכם הפסקה בין מושב למושב, שנאמר ורווח תשימו בין עדר ובין עדר. ואני מתכבד להזמין את המרצה הראשונה במושב, שהיא דוקטור תירזה בירון. דוקטור תירזה בירון היא בלשנית העוסקת בפורמליזציה של ההקשר. היא חוקרת את הניתוח של יחידות טקסט ארוכות מהמשפט, ואת הניתוח התיאורטי והממוחשב של מסרים לא מילוליים בלשון. דוקטור בירון למדה באוניברסיטה העברית, בסורבון ובאוניברסיטת אדינבורו. הדוקטורט שלה מציג מודל דקדוקי לניתוח של נרטיבים מודרניסטיים, הנרי ג'יימס, ויליאם פוקנר, ג'יימס ג'ויס, פלנרי אוקונור ואחרים. המודל מתמקד באפקטים פואטיים של סובייקטיביות בנרטיב, קרבה וריחוק מדמות, שבמרכזו מערכת הפועל האנגלית. לפני כשנתיים היא השתתפה בפורום הצעירים של האקדמיה הזאת, שעסק בנושא טקסטואליות, פילולוגיה ובלשנות, ושם זכיתי להכיר אותה ולעמוד על סגולותיה מקרוב. בפרויקט הבטל דוקטורט שלה היא פיתחה מודל לניתוח פרוזודי של יחידות הנגנה, ויחד עם צוות רב תחומי ישמה אותו בשיטה ממוחשבת להפרדה בין מסרים לא מילוליים שונים, ועל כך בהרצאה. הנושא שלה הוא פרוזודיה חישובית, המוזיקה של הדיבור ופורמליזציה של מדע לא מילולי. דוקטור בירון, בבקשה. תודה רבה, אהרון, ותודה לאקדמיה על ההזמנה. בימים אלה דיון נעים ומעניין כמו זה שלנו כאן נראה כמו זכות מיוחדת, אבל גם חובה, לקיים את הרוח, לקיים את המחשבה החופשית. וכשמדברים על תשתיות ידע במדעי הרוח, נראה לי ששפה היא מועמדת מובילה להיחשב לתשתית ידע. ובחקר השפה לאחרונה יותר ויותר אנחנו מתעניינים ומנסחים את הפער בין שפה כתובה לדבורה. השפה הכתובה מחקה את הדיבור, פסיק, למשל בחלוקה של הרצף הלשוני לחלקים, פסיק. או לציון של מאמר מוסגר, שנוגע לעניין אחר לגמרי, כמו קווים מפרידים. או לציון של משהו חשוב במיוחד. וכמובן, בסיום, ובמעבר לעניין חדש. אבל בדיבור חופשי ובלתי כתוב, הפרוזודיה כמובן עשירה הרבה יותר. כמו שאתם רואים כאן, היא מגלמת ומייצגת לא מעט מההקשר התקשורתי. כזכור, היא מחלקת את הדיבור ליחידות, למשל ההבדל בין לא תרצח ללא. תרצח, הבדל של חיים ומוות. היא מוסרת רגש לא מודע, אוי, לא, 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 לא. רגע. היא מוסרת, סליחה, אני לא מתמצאת בה. היא מוסרת רגש לא מודע, היא מוסרת פעולות בשיח, כמו שאלה ובקשה, היא מוסרת גישה יותר מודעת, כמו אדישות, סרקזם, עידוד, הפתעה. זה משהו פחות מודע. הדגשה עם Is there a doctor in the house? I'm a doctor, נכון? זה פריט אינפורמציה חשוב. ובכלל, כל המסרים הלא מילוליים בדיבור מגיעים מהפרוזודיה, כלומר מהמוזיקה. למשל, בפעם הזאת שבעלי היה אמור לחזור ב-5 כדי שנלך לאסיפת הורים ב-6, אבל הוא הודיע שהוא מאחר, אז התרעמתי במפגיע. אתה בא ב-6? זאת הייתה שאלה, אבל זאת הייתה שאלה רטורית, כי כבר
ידעתי את התשובה. אני הייתי מאוד אסרטיבית, כי טראמתי במפגיע, והדגשתי את המילה בשש, והיבאתי גם תרעומת, כי זה לא הייתה הפעם הראשונה שזה קורה. אז אתם רואים כאן את כלל המסרים הלא מילוליים שיעברו בשאלה אחת פשוטה, ובהכללה, זאת הסכמה שלפיה אנחנו מנתחים מסרים כאלה בדיבור. לכל יחידה יש פרוטוטיפ שעובר וריאציות. אתם רואים שיש ארבע סוגי וריאציות, ארגון של השיח ופעולות בשיח. למשל, אם מחר יהיה חם, אז נלך לבריכה. אתם יודעים, זה משהו שהוא שתי יחידות שיש ביניהם יחסים מוזיקליים שאומרים שהם מאורגנות יחד באיזשהו אופן. נגעת, נסעת. אנחנו שומעים את הקשר. גישה, attitude, הדגשה, כמו שכבר ראינו, ורגש לא מודע. עכשיו, תדמיינו שקף של גבעה, הפרוטוטיפ, שהם מוסיפים לו, למשל, צמחייה, קיפודים, איילות, ובסופו של דבר אולי שולחן פיקניק, ואתם מקבלים את התמונה הכללית של המוזיקה שאנחנו שומעים מבין השיח שלנו. המוזיקה הזאת היא בעצם לא בדיוק סכימה, אבל איזשהו שיקוף של כל המסרים האלה בבת אחת. אתם איתי? אוקיי. והמידע הזה כמובן, מכיוון שהוא לא מנותח היטב עדיין, הוא לא זמין למערכות ממוחשבות. וזה אחד האתגרים שבשבילם בנינו את המודל הזה. עכשיו, ההחלטה המחקרית הראשונה ואולי הכי חשובה היא מה, איזו היא היחידה הנכונה, זאת אומרת, איפה היא זירת ההתרחשות של האירועים האלה. וליחידה הזאת יש שם בעברית, קוראים לה יחידת הנגנה, בלעז intonation unit, או אפשר לקרוא לזה גם prosodic intermediate phrase. זה פרץ דיבור שהאורך שלו הוא בין חצי שנייה לשתי שניות, וזה דומה קצת לאותו טווח זמן של נביחות של כלב, רף, או רף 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 רף, זה, או ציוץ של ציפורים. זאת אומרת, הסקאלה של הזמנים היא אותה הסקאלה לכל היצורים ששומעים את התדרים הללו. באנגלית בממוצע יחידת הנגנה היא באורך של 4 מילים, ומקסימום 7, לפי הבדיקות שלנו, והתיאור של הפונקציה של היחידה הזאת בזרם הדיבור זה שזה מוסר מנות מידע, מין מחסניות קטנות כאלה של מידע, מדוד, ונוח לקלט פלט. זאת אומרת, בסופו של דבר, זה אמור לשרשר את המידע באופן אפקטיבי, ככה שאנחנו נצליח לעשות קונספציה בראש, להעביר אותה דרך המערכת השרירית, ולפלוט אותה ככה שהבן אדם השני יצליח לפענח אותה בזריזות. שאלות? לא. אוקיי. אז אחרי שפיתחנו אלגוריתם פשוט שמגלה את היחידות האלה, האתגר האמיתי היה ללמד את המערכת למצוא ולהבחין בין שכבות פרוזודיות שונות. אתם זוכרים שזה, כן. אודיו, כן. פשוט. הקלטה של דיבור טבעי ככל האפשר. אז האתגר כאמור זה ההבחנה בין השכבות השונות. הוכחת ההיתכנות הראשונה שלנו לפני קצת יותר משנה, ואהרון היה עד להתפתחות שלה, זה היה גילוי של שלוש תבניות שונות. זאת אומרת, גבולות של יחידת ההנגנה, הפרוטוטיפ שלה, והמיקום של ההדגשה בתוך היחידה. בסדר? עכשיו, למה זה מאתגר?
כי מכיוון שהמסרים קורים בעת ובעונה אחת, בעצם אנחנו מבקשים מהמכונה גם ללמוד בעת ובעונה אחת, וגם להסיק בעת ובעונה אחת. האתגר הוא לא היה כל כך גילוי של נניח ההדגשה, אלא יותר העובדה שיש יחידות שונות במבנים שונים, והמכונה אמורה לזהות את ההדגשה, לא משנה איפה היא ובאיזה סוג יחידה. זאת אומרת, היא אמורה ללמוד את זה בו זמנית. זה היה האתגר. וכאן אני רוצה להראות לכם משהו. למה האתגר הזה הוא מעניין? תסתכלו כאן, תסתכלו כאן על הדבר הירוק הזה, אתם רואים אותו? הגרף מראה את הגובה של הצליל בזמן שאנחנו מדברים, והתבנית הירוקה היא בעצם מראה תבנית של דעיכה. זאת אומרת, אני מתחילה לדבר באזור הנוחות שלי, אני קצת עולה ואז דואכת לקראת סוף היחידה. זה ברור? אוקיי. עכשיו, אם אני רוצה, זאת היחידה, התבנית של היחידה מסוג פסיק. זאת אומרת, אני מסמנת לאדם ממול שעוד לא גמרתי לדבר. תכף אני ממשיכה. אתם רואים? יש איזה זנב קטן בקצה של עוד לא גמרתי לדבר. עכשיו, בהדגשות, כאשר אנחנו עוקבים אחרי הדגשות, או במחצית הראשונה, או במחצית השנייה, מחצית ראשונה כחולה, מחצית שנייה כתומה, אתם רואים שהמקסימה, זאת אומרת, החלק הגבוה ביותר בגרף, בהדגשה, במחצית הראשונה, הוא הרבה יותר גבוה מאשר במחצית השנייה. זאת אומרת שאנחנו מפיקים הדגשה בצורה שונה בהתחלה ובסוף. אנחנו בעצם עונים לאיזושהי תבנית פרילימינרית שאנחנו יודעים שקיימת, התבנית הזאת של הדעיכה, כאשר אנחנו מפיקים הדגשה. וזה אתגר גדול למכונה ללמוד. אני יכולה להמשיך, נכון? אוקיי, אז בשקף הזה נתוודע לתוצאה של התיוג האוטומטי, של איך עשה המחשב הגאון שלנו את התיוג הזה. אבל לפני כן נתוודע ללילי, אפילו יונתן מכיר את לילי, אולי אתם מכירים את הסדרה How I Met Your Mother? יש אחדים שמכירים. אז יש שם דמות, קוראים לה לילי, יש לה חבר שהיא מאוד אוהבת ומאוד אוהב אותה, קוראים לו מרשל, אבל מתישהו יש משבר ולילי נוסעת לסן פרנסיסקו. ובסן פרנסיסקו היא לוקחת סדנה לאומנות. מתישהו היא חוזרת לניו יורק ואל מרשל, והיא מספרת לחברים מה היה בסדנה. עכשיו שימו לב, כאשר תאזינו אתם תראו שיש מקומות שבהם המכונה אמורה הייתה לגלות את הגבולות בין יחידות ההנגנה, איזה פוטוטיפ הם, כלומר, אם יש שם פסיק, נקודה או סימן שאלה, אוקיי? בעצם באותן הנקודות יש שני תגים שהמכונה צריכה לפלוט, ואיפה נמצאת ההדגשה, אוקיי? אתם תראו שבגרסה הראשונה המכונה מצאה, נתנה 20 תשובות נכונות מתוך ה-22, ויש לה שתי שגיאות שם, איפה שכתום, הנה הכתום, ואילו בגרסה השנייה, אתם תראו שהיא פחות הצליחה, יש לה 15 תשובות נכונות מה-19. אז בואו נשמע את מה שקרה ללילי בסן פרנסיסקו בגרסה הראשונה, הדמיונית, יש לומר. Oh my God. This is your best work. In all my years teaching, I've never seen anything so... Needless to say, this is art. I can't teach you anything. המנחה של הסדנה was over the moon מהאומנית לילי.
אבל מה שהיה באמת זה משהו אחר. Oh my God. This is your best work? In all my years teaching, I've never seen anything so needless. To say this is art. I can't teach you anything. טוב, אז אתם רואים, אותו הטקסט יכול להיות מופק בדרכים מאוד מאוד שונות, ואנחנו נמשיך מיד, כי נשארו לי רק 5 דקות. אז ניתוח פרוזודי רב שכבתי, הוכחת ההיתכנות השנייה, בודקת דברים אחרים, רגש וגישה. בסדר? כי כל פעם שאני מדברת על המחקר שלי, כולם רוצים לדעת, אתם כבר מגלים רגש? אתם יודעים את הרגשות של... כל אחד מאיתנו הרי שומע את הרגשות, מה הרבותה? אבל בכל אופן, אנחנו כן, אנחנו מגלים רגשות. עכשיו נאזין לדוגמה מאחד הניסויים הראשונים בשלב הזה של הפרויקט. מקטע הדיבור לקוח משיחה של מוקד חירום, 911. ואני מזהירה, זה לא כל כך נעים לשמוע, הגברת היא לא בטוב, ו... גם המוקדן, לא מי יודע מה. העמודה מימין, זה הטקסט של החלק האחרון במקטע האודיו שתשמעו. העמודה הזאת אין לה ערכים, כי היא מסמנת יציאה ממצב של מצוקה, וזה לא המקרה כאן. אנחנו משתדלים, כמו בחלק הקודם של הניסויים, ש... זה מידע רב שכבתי, אז שהמכונה תכיר אותו באופן רב שכבתי גם כן. זאת אומרת, אדם יכול להיות גם עצבני וגם אסרטיבי. אדם יכול להיות גם כעוס וגם מהוסס. נכון? אלה שתי פונקציות שונות גם במדדים של רגש וגישה. עכשיו, במדד זה מדד המצוקה. זאת אומרת, אלה, וכאן זה מידת הביטחון שהבן אדם מביע בדיבור, האם הוא מאוסס, על הסקאלה של בין מאוסס לבין אסרטיבי. אז אני אשמיע לכם, כמובן, אני מזהירה, זה לא כל כך כיף. אתם הצלחתם לעקוב אחרי הרגש לעומת הקונפידנס? שימו לב שהמכונה עברה בין הדוברים without a hitch. זאת אומרת, זה לא היה לה חשוב להתעכב על זהותו של הדובר. זה מאוד חשוב במערכות ממוחשבות שהמודל הוא מספיק חזק כדי להתגבר על ההבדלים בין דוברים. אוקיי, אז ראינו עכשיו שהיו לנו כמעט כל המשבצות מוכנות, זאת אומרת שעברו proof of concept, הוכחת התכנות, ועכשיו יש לנו את המשבצת האחרונה שעוד לא נגענו בה בשיחתנו זו, והיא נוגעת ל... ארגון השיח, זה משהו קצת עדין. אתם זוכרים שדיברנו על אם נלך לבריכה, אז אם יהיה חם, אז נלך לבריכה. אז זה סוג של ארגון השיח, נכון? יש היררכיה בין אם לבין אז. וכשאנחנו מאזינים לארגון השיח, קל לנו יותר לפרש את הכוונות של הבן אדם ממול. זה פונקציה נורא נורא חשובה ומאוד לא נחקרת עדיין בדיבור חופשי. אז כאן אני רוצה, אנחנו נוקטים בשיטה אחרת. אנחנו לא מבקשים מהמודל ללמוד משהו שהבן אדם כבר יודע ושהבן אדם מלמד אותו. אנחנו להפך, אנחנו עושים מה שקוראים למידה unsupervised. זאת אומרת, המודל אמור ללמוד את זה מתוך ייצוג מאוד דק של גל הקול,
רק גובה הצליל, או כמעט רק גובה הצליל, מה שהמכונה עושה היא לקחת את העקומה של גובה הצליל, לחווץ אותה כמו אקורדיאון, שיהיה ללא, לשמונה מספרים בלבד, את שמונת המספרים האלה, לעשות אותו, זה תרגיל סטטיסטי שלא נעמוד עליו כרגע, כי נגמר הזמן, ואחר כך להטיל את התוצאה על מרחב שנראה כמו בייגלי אמריקאי. זאת אומרת, זה לא מרחב, זה לא מישור, זה לא מרחב תלת ממדי רגיל, זה מרחב שנראה כמו הייפרינג. אז אחרי שהוא מקבץ את האינפורמציה ומטיל את זה, הוא מצליח למצוא קלאסטרים צבירים בעברית, צבירים, לא צורות, של יחידות הנגנה שיש להם פונקציה משותפת. אז למשל, הפונקציה בדיבור של היסוס, היא פונקציה של עוד לא גמרתי לדבר, אבל אני לא יודע מה אני רוצה להגיד. אוקיי? אז אתם יכולים לשמוע... פרנק סינאטרה. Am I getting this correctly? לא, לא. To gloat? לא, לא, לא. Do you know? לא זה. למה זה לא משמיע את הראשון? Frank Sinatra. סליחה, אני אנסה להשמיע לכם את זה מפה. So, no. Yeah. And, yeah. אוקיי, הבנו, נכון, ונגמר לי. פרנק סינאטרה. ראיתם, זה סוף השלב הראשון. נגענו בכל הפונקציות הלא מילוליות בדיבור, ומה הלאה? למלא את שאר המשבצות של כל אחד מהתפקודים, לעשות אינטגרציה של מידע לא מילולי עם המילולי, לסנטז דיבור שלא יהיה מפחיד, קריפי ולא נעים מטעמה של המכונה, והחלום שלכם, אתם יכולים תכף להגיד בשלב השאלות מה חשוב לכם לשמוע, וזה הצוות, אתם רואים צוות גדול, רב פנים, שאלות, אנחנו מאוד יכולים לעזור ליישום הזה. זה תלוי, אני לא חושבת שכרגע, לפחות לפי מה שאני יודעת, אני הייתי רוצה שיהיה לי מין קונסולה כזאת, שאני אומרת, אוקיי, קצב דיבור אני מעלה, את הפיץ' אני מורידה, את הגוון הזה שעובר דרך הוולום אני מגבירה, ואת ה... נגיד פורמנטים האלה אני מורידה, כל הדברים האלה אני לא חושבת שהם יודעים עדיין לשלוט בהם, אנחנו נשמח לעזור להם בזה. הייתה שאלה גם כאן באמצע. כן, אני חושב שחצי קצת התייחסת לזה, כי מה שהצגת היה רק פיץ', אבל יש המון קיוז. בוודאי, אני הראיתי בכוונה, כשלב ראשון בניסוי, את לוקחת את הדבר המינימלי, ואת מנסה לראות האם המכונה מסתדרת ובאיזו מידה. אז יש דברים שהיא מסתדרת איתם כמו היסוסים, כי היסוס זה דבר נורא בולט, ושדורס הרבה תפקודים אחרים, כי אני לא עושה שום דבר, אני רק לא יודעת מה אני רוצה להגיד, ואני לא רוצה שאת תתחילי לדבר חלילה. אבל דברים קצת יותר מורכבים, אנחנו נצטרך כמובן להגביר את הממדיות של האות שאנחנו נותנים למקלסטר. צילה שוב, כן. אז בשלב הבא, אני לא יודעת אם את ערה לאיך היום עובדים מודלי שפה גדולים לא גנרטיביים. אלה מודלי שפה שבעצם צופים את המילה הבאה, נכון? זה BERT, U-BERT, כל החבר'ה האלה, וגם וויספר של OpenAI וכן הלאה. לקחת את האנקודר דיקודר, לעשות איתם פעולה שנוגעת לא למילים, אלא ליחידות הנגנה, ככה שיש לך, זוכרת את המאמר הזה, attention is all you need? אז לעשות את אותו סיבוב של attention, אבל לא עם פרדיקציה של מילה, אלא עם פרדיקציה של תבנית מוזיקלית, נגיד מאלה.
אז את יכולה, אם יש לך מספיק דאטה, את יכולה שהבן אדם יבין את ההקשר גם מתוך הנורמליזציה שהוא עושה לדובר הספציפי. תודה גם לכם.